אנחנו נמצאים לפני התגלות מלך המשיח, ובשביל לגרום להתגלותו, רבי מלובביץ' אמר שצריכים להרבות בלימוד תורה וקיום מצוות. ועוד אמר שכל מעשה קטן יכול להכריע ולגרום להתגלות מלך המשיח. למה אני לא אומר יכול לגרום לביאת המשיח או לקרב ביאתו, אלא דווקא לגרום להתגלות מלך המשיח? מה, המשיח כבר כאן ומסתתר באיפשהו ואנחנו לא רואים אותו? אז התשובה היא ככה. היה זמן מסוים שרבי מלובביץ' אמר, האיכון הוא לביאת המשיח. ולכן חסידי חב"ד הכינו כל מיני שלטים צהובים כאלה עם שמש זורחת, וכתוב שם האיכון הוא לביאת המשיח, שעם ישראל ידע שצריכים להיות מוכנים, צריכים להתכונן לביאת המשיח. ולא הרבה זמן אחרי זה רבי בשיחות שלו אמר שמשיח כל כך קרוב, הנה משיח בא. ושעבודת בירורים שהיו צריכים לסיים לפני ביאת המשיח הסתיימה. זה כמו שמכינים בית לשבת, מכינים אוכל, מנקים בית, מחפשים ומגייסים בגדים, מצחצחים נעליים, ואם עדיין נשאר זמן, אז יושבים ומחכים לכניסת שבת, אומרים איזה פרקי תהילים, אז כל עבודת הבירורים שהיו צריכים לעשות לפני ביאת המשיח כבר עשינו, ומה שנשאר זה לעשות זה לצחצח כפתורים על הבגדים. מה זה אומר? מי שיודע שבצבא הרוסית היו הקצינים והחיילים בבגדי א' הולכים עם חליפות, עם כפתורים ממתכת, בצבע צהוב או כסף. אני לא יודע מה ההבדל, כי לא הייתי בצבא הרוצחים האלה. וכשמחכים שיבוא גנרל גדול, אז מכינים את המקום ומצחצחים את הכפתורים. אז רבי אמר שכל העבודה הסתיימה, ומה שנשאר זה לצחצח כפתורים על הבגדים. ואחרי זה רבי בשיחות שלו אמר שהמשיח כבר עומד בפתח, ומה שצריכים לעשות זה למשוך אותו פנימה. ובתקופה האחרונה רבי אמר שמשיח כבר כאן, וצריכים רק לפקוח את העיניים. זאת אומרת שמשיח כבר כאן, אבל לא בגלוי. אנחנו לא רואים אותו בעיניים שלנו. אומרים על אדם חכם, אדם פיקח. זאת אומרת שאנחנו צריכים ללמוד הרבה בשביל להיות פיקחים, בשביל שהעיניים שלנו יראו שמשיח כבר כאן, שהעיניים ייפקחו. במיוחד שנוכל לראות את משיח שהוא כבר כאן, זאת אומרת בשביל לפקוח עיניים צריכים ללמוד הרבה חסידות. וגם שאני חב"דניק הייתי יכול להגיד להתגלות הרבי מלך המשיח, אבל אני לא אומר את זה. יש כאלה שיגידו למה להגיד את זה, ויש כאלה שיגידו למה לא להגיד את זה. הרי זה ברור. ולזה יש הסבר. ידוע שיותר מלפני כ-30 שנה, חב"ד כביכול התחלקה לשתיים. וזה נורמלי. כי גימטריה היחי זה 28, שזה פעמיים חב"ד, חב"ד זה גימטריה 14. אז חלק אחד קוראים להם משיחיסטים, וחלק שני קוראים להם אנטי-משיחיסטים. ומה ההבדל ביניהם? אלה שקוראים להם משיחיסטים, הם חושבים והם מאמינים, והם אומרים ומפרסמים ברעש גדול שהרבי הוא מלך המשיח. והם צודקים. אתם תשאלו איך? מי שלמד שיחות של הרבי, ומי שלמד רמב"ם,
שם אפשר לראות את זה, וגם יש פסק דין מיותר מ-250 רבני העיר, דיינים, ראשי ישיבות, שפסקו שרבי הוא מלך המשיח. וחלק השני, שקוראים להם אנטי-משיחיסטים, הם גם חושבים ואומרים ויודעים ומאמינים שהרבי הוא מלך המשיח. רק הם לא צועקים את זה בכל מקום. והם גם צודקים, כי רבי בשיחות שלו אמר שצריכים לפרסם על ביאת המשיח באופן המתקבל. זאת אומרת שאם בן אדם עדיין לא יודע מסיבה כלשהי, ולא מאמין שהתגלות משיח כל כך קרוב, וקשה לו לקבל את זה, וזה שאומרים לו ומדברים איתו על משיח, זה מפריע לו, וזה מרחק אותו מחב"ד בפרט ומיהדות בכלל, אז לא צריך להפריע לו. אפשר לקרב אותו לתורה ולחסידות, ועם הזמן הוא יגיע לזה. מה זה חסידות? חסידות זה חלק החל מספר התניא של האדמו"ר הזקן, רבי הראשון של חב"ד, ספר תורה אור, ליקוטי תורה, וגם שיחות ומאמרים של אדמו"רי חב"ד לכל הדורות. ובפרט השיחות ומאמרים של הרבי מלובביץ', הרבי מנחם מנדל, הרבי האחרון של חב"ד, ששם הוא מסביר יחסית בשפה קלה וברורה על פרשת שבוע, על הלכות, על התורה, על החגים, על המצוות, בריאת העולם, על גוף האדם ועל נשמה, וגם על ביאת המשיח. בקיצור, כל הנושאים האפשריים ששייכים לעולם היהדות מסופרים בספרי חסידות, שזה שיחות ומאמרים של אדמו"רי חב"ד. אז יהודי שעדיין לא מתקבל אצלו שהתגלות מלך המשיח כל כך קרובה ולא חי משיח, שימשיך את החיים שלו רגיל, כמו מלפני 100-200 שנה, ימשיך ללמוד תורה ולקיים מצוות, ואפילו שלא ידע, גם ככה יגרום להתגלות מלך המשיח, על ידי לימוד תורה וקיום מצוות. כי יש אנשים ששואלים שאלות סתם בשביל מחלוקת, ולא בשביל לדעת, בגלל עניות דעתו שהוא לא למד מספיק מסיבה כלשהי, וגם לא עבד על המידות שלו, שזה גם חשוב לא פחות. יש גם כאלה שלצערנו הרב שלמדו הרבה תורה והרבה חסידות, כל הכבוד להם, אבל בכל זאת זה לא השפיע עליהם ולא לימד אותם כלום, והם ממשיכים להתנהג כמו בהמות ולעשות חילול השם. יש אדם שלא רוצה להתקרב ליהדות כי הוא לא רוצה, אז הוא שואל שאלה, כמו שאומרים, מניפולטיבית. האם השם הוא יכול הכל? האם הוא יכול לברוא אבן כזאת גדולה שהוא בעצמו לא יכול להרים? אז קודם כל, השם הוא בלי גבול, וכל מידה שאנחנו מתארים אותו, אנחנו מגבילים אותו. זה דבר ראשון. דבר שני, כן, השם הוא בלתי בעל גבול, שיכול להתלבש בתוך הגבול. והתשובה כן, הקדוש ברוך הוא כן יכול לברוא אבן כזאת גדולה שהוא בעצמו לא יכול להרים. כי בשבילו אין דבר בלתי אפשרי. והמוח שלנו וההבנה שלנו הם מוגבלים, לכן אנחנו לא יכולים להבין. דבר שני, תלמיד חכם מאחד החסידויות שאל אותי פעם איך חסידי חב"ד אומרים שרבי הוא משיח.
אמרתי לו שברגע זה לא יכול להסביר לך, אבל בהזדמנות אני אסביר לך. ולאחר מספר ימים הייתה לי חוברת מיוסדת על שיחות של הרבה, ואיפה שהרבה מרמז על עצמו שהוא משיח. הבאתי לו את החוברת ואמרתי, הנה כאן אתה יכול ללמוד למה חסידי חב"ד אומרים שהרבה הוא משיח. וקיבלתי תשובה, תודה רבה, אבל אני לא מעוניין. אז אם ככה, למה אתה שואל? לכן המטרה שלנו זה לא ללמוד תורה בשביל... לכן המטרה שלנו זה לא לגרום למחלוקת, אלא לגרום להתגלות מלך המשיח. ומי שלא מאמין ולא מתקבל אצלו על משיח, שימשיך ללמוד תורה ולקיים מצוות, וככה הוא יגרום להתגלות משיח בלי ללמוד על משיח. וכבר הדפיסו הרבה ספרים בתורת הנגלה ותורת החסידות, תורת הנסתר, ובכל בית חב"ד ברחבי העולם יש שיעורי תורה, וגם באינטרנט ברשתות החברתיות יש הרבה שיעורים. אז תגידו מה יש להוסיף. אני רוצה להביא קטע קטן משיחה של הרבי, שרבי אמר אותה לפני 46 שנה. אתם תגידו זה היה מזמן, ולעכשיו זה כבר ישן, כי אז לא היה מספיק שיעורים, והיום יש מספיק, יש גם אינטרנט, ואז לא היה אינטרנט. וזה לא נכון, כי התורה היא נצחית. זה דבר ראשון. דבר שני, תשאלו למה דווקא חב"ד ולא כיוון אחר. נכון, אתם צודקים שלא כל אחד זוכה להיות חב"דניק, כי אם אני לא טועה, רבי רש"ב, כשייסד את הישיבה התומכי תמימים, הוא התפלל על כל נשמה ונשמה עד ביאת המשיח, מי יזכה ללמוד בישיבה תומכי תמימים. לכן אני אומר שלא כל אחד זוכה להיות חב"דניק. ומה שרבי אמר בשיחה לפני 46 שנה, בשנת תשל"ט, ב-1979, רבי אמר שכל אחד ואחד צריך לעשות שיעור תורה ברבים. ואז היו כאלה ששאלו, איך אני יכול לעשות שיעור תורה ברבים אם אני רק בעצמי, רק עכשיו התחלתי ללמוד וחזרתי בתשובה. ואני לא יודע כלום ביהדות, רק דברים בסיסיים, דברים קטנים. אז רבי אמר שאם אתה למדת פרק אחד, תלמד את הפרק הזה למי שעדיין לא יודע. אם למדת לצייר אות א', תלמד אחר מי שעדיין לא יודע לצייר אות א'. ויש עוד דבר שכתוב בישוע, והגעת בו ביום ובלילה. זאת אומרת שצריכים ללמוד תורה 24 שעות ביממה. אבל חוץ מלימוד תורה, אנחנו צריכים גם לקיים מצוות, וגם צריכים לישון, וגם צריכים לאכול. אז איך אפשר ללמוד תורה 24 שעות? אז כתוב בהלכה שהכשרת מצווה זה נחשב כמצווה עצמה. זאת אומרת, אם בן אדם צריך לישון בשביל שיהיה לו כוח להתפלל וללמוד תורה, לקיים מצוות, או לאכול, אז אכילה ושינה נחשבים לו כלימוד תורה וקיום מצוות. אם הוא צריך לבשל שבת, לבשל אוכל לשבת ולנקות בית לשבת, אז ניקיון של הבית זה נחשב לו כשמירת שבת. הליכה לבית כנסת בשביל להתפלל, או הליכה לבית מדרש בשביל ללמוד תורה, זה גם נחשב כלימוד תורה או כתפילה. אבל
אבל יש יותר מזה. אם אדם יכול לקיים מצווה כמה פעמים ביום, זאת אומרת, הנחת תפילין, אנחנו חייבים פעם אחת ביום. השאלה, האם אדם יכול לקיים מצוות תפילין 10 פעמים ביום? האם בן אדם יכול ללמוד תורה יותר מ-24 שעות בימימה? למרות שבימימה יש רק 24 שעות. והאם אדם מרוויח משכורת 4,000 שקל בחודש, האם הוא יכול כל יום לתת צדקה $1,000,000? זה שאלה מעניינת. ובעזרת השם בסרטון הבא אני אסביר לכם איך זה יכול להיות. וכמו שאמרנו, שהרבי אומר בשיחה שכל אחד ואחד צריך לעשות שיעור תורה ברבים, וכמו שאמרתי, למדת משהו, תלמד אחר מה שלמדת. אז לכן תשתפו את הסרטון, תירשמו על הערוץ ותסמנו פעמון בשביל שלא תפספסו את הסרטון הבא, וגם תכתבו בתגובות מה דעתכם על הסרטון. מקווה שעד סרטון הבא המשיח כבר יתגלה. אני רוצה לברך אתכם שהשם ימלא כל משאלות לבכם.